רציתי לפתוח בדוגמה אחרונה על החשיבות של פרויקט בן יהודה. לפני יומיים פנתה אליי אישה צעירה ישראלית שנמצאת עכשיו בניו יורק וביקשה חומר לצורך הרצאה שהיא נותנת שם במסגרת איזשהו קורס שהיא לומדת שם ונמצאת שם בקשר לפסח עם רעיונות מאוד מיוחדים. בין השאר המלצתי לה על סיפורי במדבר של דוד פרישמן, והיא לא יושבת על יד ספרייה, וכמובן פתחה את פרויקט בן יהודה. לא הכירה את דוד פרישמן מקודם, לא לומדים אותו היום בבית הספר התיכון, וכולה התפעלות והתפעמות ואסירת תודה, לא רק לי הבאתי את זה לידיעתה, אלא לפרויקט בן יהודה, שהיא יכולה לשבת שם בניו יורק ולקרוא את הסיפורים ולהיעזר בהם. אז כך שאין שום דבר רע, רק דברים טובים לומר פרויקט בן יהודה, אם כי אחר כך אני אתן איזה הערה בסוף, לא של ביקורת, אלא של איזה חשש. עכשיו, כפי ששמעתם, אני באה מהתחום של מחקר הספרות והוראת הספרות, כמובן קוראת ספרות שקודה ואוהבת. אז ההסתכלות שלי היא קצת אחרת, ואני פותחת בכך שיש לי מלוא הערכה לפרויקט בן יהודה, שהוא היום הדבר אולי הכי חשוב שנעשה בתחום הספרות והתרבות העברית. חילקתי את דבריי, לא כמו בצד, לשלושה, אלא לחמישה פרקים, נראה כמה שאני אספיק, בקצרה על כל אחד. הפרק הראשון קראתי לו מצב המחקר בחוגים לספרות עברית באוניברסיטאות ובמכללות. הסעיף השני לאופייה של הספרות העברית, הכל על קצה המזלג. הסעיף השלישי, שהוא המרכזי, קראתי לו ערכת המחקר הבסיסית, תנאי למחקר, או המזוודה שכל חוקר צריך ללכת איתה. חשיבותו של פרויקט בן יהודה, חשש, שבח וחשש, וכמה מסקנות על המציאות בשטח. אז נתחיל בדבר הראשון שקראתי לו מצב המחקר בחוגים לספרות עברית באוניברסיטאות ובמכללות. ואני מוכרחה להגיד ולהתוודות שאני חשה כמי שעוסקת בנושא שהולך ודועך בחוגים לספרות באוניברסיטאות, שהמתעניינים הולכים ומתמעטים. הספרות העברית לדורותיה איננה נלמדת ואיננה נחקרת, כבר שמעתם על מצבו של אחד העם, והוא לא יחיד. וכל מי שיסתכל ברשימות הקורסים יגלה על מהרה כי העדיפות הראשונה היא לספרות ההווה הנכתבת היום, שהדיוטר יבש עליה ללא פרספקטיבה ללא מרחק, תוך העדפה של נושאים אופנתיים, ביניהם, ואני לא יודעת ספרות נשים, ואני כתבתי את המחקר הכי חשוב על נחמה פוקצ'בסקי ועל דבורה גאון ועל מלחמת בן יהודה ועוד, אבל נושא המגדר בספרות נשים הוא היום חזות הכל, כולל מחקר שכפוף להשקפות העולם השולטות באוניברסיטאות, ניתוק מן ההקשר ההיסטורי, החברתי והביוגרפי. הפרשנות ששולטת בחיפה היא זו האקטואלית שאיננה נזקקת להיכרות עם עולמו של היוצר ושל היצירה שבתוכם נוצרו. הפרשנות הזו מתעלמת מן ההקשרים, העובדות לא מעניינות אותה, וגם לא כל המחקר הקודם שקדם לפרשן ולחוקר. אפשר לא לדעת אותו, אפשר להתעלם ממנו, אפשר לסלף אותו, אפשר לקחת אותו, אפשר גם לנכס אותו. הבקיאות איננה מעלה ואיננה יתרון, היא נדרשת לבנאי. שיטות המחקר הקלאסיות המסתמכות על העובדות ועל השירים גדולות בשלילה כריאקציוניות שייכות לעבר ושמרניות. דרך אגב, המאבק הזה נקרא, ומקומכם בוודאי ראיתם את הסרט הערת שוליים. שם הכריחו והביאו לקיצוניות את שתי הגישות, הקלאסית והחדשנית. אבל זה הוויכוח גם בספרות הלימוד. מרבית הסופרים החשובים, סופרי המופת הקלאסיים של העבר, שייכים למשפחה הכי מכובדת בספרות העברית, והיא משפחת הנשכחים. כולם נשכחו. להוציא את אלה שמתאימים להלך הרוחות הדומיננטי באוניברסיטאות נשים, ומי שמצליחים לסמן אותו כלא ציוני או כאנטי-ציוני,
מחוץ לפוליטיקה שלו. עובדות לא מעניינות, לא חשובות, כל אחד והסיפור שלו. אין מציאות אלא יש סיפורים שונים, והאמת היא נחלתו של האומר יחסית ונזילה. עכשיו, במצב העגום הזה, שלושה שותפים לפחות, באחריות מעגלית, החברה, האוניברסיטאות והחוקרים. ולתקן את המצב הזה, צריך קודם כל להבין אותו, ואחר כך לנסות לפרקו ולשנותו. וזה כמובן לא קל, מכיוון שזה מעגלי, והשאלה היא מהיכן מתחילים. זו צריכה להיות משימה משותפת לכולם, כל אחד בתחומו, בתנאי כמובן שיש הבנה שצריך לשנות, וזה לא פתוח בכלל. עכשיו אני רוצה לתת כמה הערות אחרי הקינה הגדולה לקוף, אני רוצה לתת כמה הערות לאופייה של הספרות העברית. הספרות העברית וסופריה היו תמיד אופוזיציה לממסדים למיניהם. תמיד ביקרו והתייצבו נגד, ובכך כוחם. לכן רבים מאוד הם דברי הביקורת הקשים ויצירות הספרות העברית כנגד כולם, החברה, הרבנים, המנהיגים, התנועות, המעשים וכולי ועוד ועוד. אבל, וזה אבל חשוב מאוד, דברי ביקורת קשים אלה נאמרו תמיד מתוך מה שיוסף חיים ברנר קרא הכאב הציוני, מתוך הרגשת אחריות ושותפות, מבחינת נאמנים פצעי אוהב ואת אשר יאהב יוכיח, כמו נביאי ישראל בשעתם. מי שאיננו מבין את ההקשר, מנתק את דברי הביקורת מהקשרם ההיסטורי ומפרש אותם בנפרד, מסלף את עמדתו של הסופר, את משמעות יצירתו טועה ומטעה. במיוחד המורים הדברים, במה שנכתב בזמנו כאירוניה, ואירוניה, מתוך עמדה פרודי, והיה מובן לקוראים בני הזמן בהקשרו. ממרחק השנים נשכח ההקשר, או פועלם, והידיעה פינתה את מקומה לאי ידיעה. ודברים שנאמרו באירוניה מתפסים היום כאילו נאמרו במשפטי חיבור. למשל. אני לא יודע עכשיו דוגמאות, אבל בסוף יש אפשרויות. אבל למשל, חלק גדול משל האלתרמן. זה הדוגמה הכללית. וההבנה של משפט שנאמר בזמנו כאירוניה, כאיפכא מסתברא, שהיה ברור לכותב, וגם האינטונציה שלו כמשפט חיווי, מביא לסילוף גמור מאוד ולכל המעגל. דוגמה נוספת לסילוף אידיאולוגי. ברגע שאתם שומעים את המרצים לספרות עברית, שמשתמשים במילה היגר לארץ ישראל, בסופרים של הדורות הקודמים. במקום במילה היהודית עלה, אתם כבר יודעים במי מדובר. במיוחד כאשר מדובר בסופרים שהיו ציוניים מובהקים, ועלייתם לארץ ישראל נעשתה מתוך בחירה והכרה ציונית, הסילוף הזה בולט במיוחד. אפשר לכתוב היגר רק כאשר מתעלמים מן הביוגרף של היוצר ומהשקפת העולם שלו. דוגמה אחת מני אלף, אלפיים. אי אפשר לומר למשל על המשוררת אנדה המרפנטרפן שהיגרה לארץ ישראל. בעוד שעלייתה לארץ הייתה עלייה אידיאולוגית ציונית מובהקת, וכן פעילותה לאורך כל חייה, שהתבטאה בראש ובראשונה ביצירתה, ובוודאי מתהפכת בפברה למקרא מילים כאלה. ואין היא יחידה לצערי. הדוגמאות רבות מאוד על כל צעד ושעה של מחקרים במרכאות שנכתבים היום. בדרך זו מנתקים את הסופר ביצירתו מן ההקשר ההיסטורי ומן הביוגרפיה שלו, ויוצרים הקשרים אישיים היסטוריים חדשים, שגויים ומסולפים. ראו הדין בדוגמה נוספת שוב אחת מתוך אין סוף, בפירוש העכשווי המסולף למילה ההיסטורית קולוני. קולוניה בלשון העלייה הראשונה והשנייה היא בפשטות מושבה. ואילו החדשים מייחסים לה את המושג קולוניאליזם במשמעות השלילית שיש לו בהווה. וחברו גם לא היה ולא נברא. אז זה כמה הערות על העניין של הספרות העברית. אני רוצה לעבור לסעיף השלישי של לתאר מה שאני קוראת את מצב המחקר האידיאלי. כפי שאני רואה אותו, אין אידיאלי, אבל אם אנחנו רוצים לספק מצב כזה, אז אני
אז אני נותנת את מה שקראתי המסעדה, או הערכה של מחקרי התשתית. כדי שיתבצע מחקר של ממש בספרות העברית, יש תחילה לדאוג לביצועם של מחקרי תשתית. והעמדתי אותם על שמונה סעיפים שאני אמנה אותם בקיצור. לדעתי, בלעדיהם בניין המחקר הוא חלקי או פגום. מרבית המחקרים בספרות העברית לדורותיה, לרבות אלה שעוסקים בסופרי המופת של העבר, בונים קומות עליונות במי שהבסיס והקומות התחתונות נבנו. כותבים מחקרים על סמך עובדות חלקיות ומקוטעות בלבד. ולאוניברסיטאות, כפי שאני אתאר מיד בקיצור, יש חלק בהתגברות או בהתגלגלות הזאת של מחקר הספרות העברית לדורותיה והפיכתה למקצוע לא אטרקטיבי. האוניברסיטאות מטפחות את החוגים המעשיים, אלה שמכניסים כסף, תראו את מי ידעו בראש חוברת החיפה עכשיו, האופנתיים, הממשיים, באמצעות הפניית תקציבי מחקר ופיתוח לחוגים אלה. ומן הצד השני מזניחים את החוגים למדעי הרוח ובראשם למדעי היהדות ובראשם בראשם לספרות העברית. בתקציבים, באי חידוש מצבת המורים, באי דאגה לדור ההמשך של החוקרים במקצועות האלה, וגם במדיניות שגויה של הכוונת המחקר במדעי הרוח והיהדות בכלל ובתחום הספרות העברית בפרט. עכשיו אני רוצה לנאום שמונה סעיפים ולהתייחס שוב בשניים שלושה משפטים לא לכל השמונה אבל לכמה, הרעיון המרכזי והדינוקים. אם כן, הדבר הראשון בסדרה הזאת של מחקרי תשתית זה ביוגרפיה. הדבר השני זה ביוגרפיה של ועל. הדבר השלישי הוא מהדורת כל כתבי, מה שנקרא מוארת בעין ומוארת באלף. הדבר הרביעי הוא כתבי יד ונוסחים, החמישי, ההדרת משני מכתבים, השישי הוא איסוף של מאמרי ביקורת לאורך הדורות, פרסום מבחר מהם או רשימה ביוגרפית שלהם, שזה קשור לסעיף השני של ביוגרפיה, כנ"ל לגבי זיכרונות, שוב לרבות רשימה ביוגרפית כוללת שלהם, סעיף 2, והדבר השמיני שכבר שמענו בדברים זה עיתונים וכתבי עת. אז אני רוצה להגיד בכמה מילים כמה על כך. לדעתי רק על בסיס שמונה הסעיפים האלה, או שמונת הסעיפים האלה, הם היסודות והקומות הראשונות של מחקר הספרות, ולפני שבונים את הקומות העליונות צריך לדאוג שמחקרי התשתית האלה יהיו קיימים. אין סופר עברי, לרבות הגדולים שבהם, שכל שמונת הסעיפים קיימים במחקרו. זה נורא להיום וזה המצב. כולל סופרים כברדיצ'בסקי, ברנר, ביאליק, אגנון, רחל ואלתרמן, שישה שמות שזכו לקיום חלק מהסעיפים האלה, אבל איש מהם לא זכה לכולם. ונכתבו עליהם אלפי מחקרים ורשימות לרבות ספרים. לכן, בכל פעם אפשר לגלות, עם מחקרות ובלעדיהם, גילויים חדשים או ישנים המוצגים כחדשים. כדי שעוסקים בסעיפי סעיפים למעלה של המדעיית הדעת, ולא במחקרי התשתית. אני רוצה להגיד כמה מילים על ביוגרפיה, וכפי ששמעתם, זה אחד הדברים שאני עוסקת בהם, לכתוב ביוגרפיה זה 15 שנה עבודה, וגם זה חלק מהעניין. כשאני אומרת ביוגרפיה, הכוונה גם למונוגרפיה, כלומר חיבור כולל ומקיף שמשלב את חייו ויצירתו של היוצר. ואתם יודעים לפני, זה שוב הרצאה אחרת, אבל בשנות ה-60, כשאני התחלתי ללמד, האקדמיה או אופנה במחקר הייתה נגד תולדות חלב של הסופר, לא צריך להכיר, זה לא חשוב, מספיק להכיר את היצירה, וסייגו את היוצר מצירתו וכו' וכו', זה דברים ארוכים, והיום תודה להם זה כבר לא כך, אבל עדיין אין הערכה מספקת לחשיבותה של ביוגרפיה וההכרה של יצירתו של הסופר. והניסוח שלי הוא, הביוגרפיה בלבד איננה ערובה להבנת היצירה, אבל בלעדיה תהיה ההבנה של היצירה תרומה.
עצומה וחלקית. ההיכרות עם משפחת הסופר הוריו, מקום הולדתו, בית גידולו, האווירה, הסביבה, המשפעות, ההיסטוריה ועוד ועוד, מעמיקים את הקשר ביצירתו. אין יחס ישיר בין ביוגרפיה ליצירה, והקשר הוא תמיד מורכב, אבל הוא תמיד קיים. הסופר מתגלגל בגיבוריו, גיבוריו משתפים אותו, והדברים מורכבים מאוד. ההקשר ההיסטורי האישי, הביוגרפי שבתוכו נכתבת יצירה, הוא אחד המפתחות המרכזיים להבנת יוצר בדורו, וכדי להבין גם לדורו. כל מי שקורא ביוגרפיה, של סופר, לאחר מכן קורא ביצירתו, יכול להעיד עד כמה העמיקה והתגוונה והתעשרה הבנתו באותה יצירה. עכשיו, אני אומר את זה בצורה הכי נחרצת, אני בכוונה מחצינה את הדברים. עד שלא תיפטר ביוגרפיה כוללת על כל אחד מן הסופרים, עד שמסלול חייו לא יהיה משולב עם יצירתו ולא יהיה ידוע ברבים, כל מחקר חשוב ככל שיהיה, יהיה מנותק מן ההקשר ולכן חלקי ואולי אף ברור. ניתוח יצירה בודדת מחוץ להקשר, כמה שיהיה מברק ומקורי, הוא תמיד חלקי ולעיתים מסוים. וכבר אמרתי מעטים בשטח הסופרים שזכו לביוגרפיה, כל הסופרים שהזכר כמעט לא זכו לביוגרפיה. לא שניאו, לא לנדה ואיך אמרתי משפחה ענקית. במדינות, בספרות העולם ובמדינות מתוקנות, המכתבות ביוגרפיות על הסופרים הקלאסיים מדי כמה שנים, על אותו סופר, בכל כמה שנים, גם ביוגרף אחר, ולהסתכל עליה, על היצירה ועל הסופר והעיניים של בן הדור. אצלנו לפעמים, או רוב הזמן, אפילו ביוגרפיה אחת מן הקיימת. עכשיו, החוקרים הם כמו חוקרים, כתיבת ביוגרפיה מצריכה שנים רבות מאוד מאוד של עבודה והיא קשה ומייגעת ודורשת התמצאות בהרבה פעמים מחוץ להקשר הספרותי ובעיקר היא לא מתגמלת. היא לא מתגמלת גם באוניברסיטאות משום שבאוניברסיטאות כדי לעלות בדרגה, אנחנו כולנו מכירים את זה, צריך הספקים מהירים. וביוגרפיה זה לא ספק מהיר, זה עניין גם ביוגרפיה של מחצית חייו או קטע מחייו, זה לפחות 5-6-7 שנים. ואם קובעים ביוגרפיה זה דורש התמסרות של החוקר וזה עלול לעכב את עלייתו בדרגה וכולם. גם הביוגרפיות עד היום אינן מספיק מוערכות בציבור בקרב המבקרים ובקרב החוקרים. ולכן חוקרים לא מעטים, אם אתם תסתכלו, פנו לכתוב ביוגרפיות אחרי שהם סיימו את ההתקדמות שלהם בהנחות האקדמיות. כשהגיעו לפרופסור מן המניין, הרשו לעצמם לחזור ולכתוב ביוגרפיות ולעסוק בדבר האמיתי. אבל אפשר להוסיף פה רקע פשע. מה שקראתי, המדיניות השגויה של האוניברסיטאות. הדוקטורנטים והמאסטרנטים והחוגים לספרות הם הפועלים השחורים והחרוצים של המקצוע. הם אלה שצריכים למלא את יחסיה בתחום מחקרי התשתית של הספרות העברית. הם אלה שצריכים לזהות כתבים לבנים ולדאוג לניפוי ולמילוי. אבל עד כמה שאני יודעת, אני חושבת שאני יודעת, עד היום אין מאשרים ביוגרפיה כנושא לדוקטורט. וכך כל מחקרי התשתית האחרים לא מאשרים בביוגרפיה, לא מאשרים הדרת מכתבים, מהדורות מודעיות, אלא אם כן מדובר בכתבי יד מימי הביניים. וכאשר מדובר בסופרים של סוף המאה ה-18-19, זה לא קיים. למה זה לא מאשרים? אין תזה. בעבודת דוקטור צריך תזה. על זה יש לי פרק שלם בספר החדש של אהרון נגד, האם לביוגרפיה יש תזה, אבל אני לא אלאה אתכם בכך. בכל אופן, זאת מדיניות שאיננה תורמת למחקר הספרות העברית ומחמיצה את האפשרות למלא את החסר. מאשרים נושאים אחרים, חשובים ככל שיהיו, שהם לא מספיק מבוססים והנושאים המרכזיים חסרים. אני רוצה להוסיף הערות בקיצור לקראת הסיום. ביוגרפיה של מעל. כל מה שאמרתי על הביוגרפיה,
על מצבה ועל יחס לוועדות הדוקטורנטים, כוחם יפה וביתר תוקף לביבליוגרפיה ולכל הסעיפים האחרונים. האם התקנת רשימה בביוגרפית של כתבי יוצר שהכותבים עליו זה דבר טכני, כמו שרגילים לומר בזלזול? למעשה זאת הפעולה שדורשת הכי הרבה ידע, הכי הרבה התמצאות ויכולת עשייה. איך אפשר לכתוב מחקר על יוצר כשלא יודעים את כל מה שהוא פרסם, כשלא יודעים ממתי הוא התחיל לפרסם, כשלא יודעים היכן הוא התחיל לפרסם, זה הפיזור בחקפי העת השונים, מי היו אורחיו הראשונים, מה פסח מלכנס בספריו, מה היו הנוסחים הראשונים של יצירתו, מה התפתחותו, ועוד שאלות רבות וחשובות ובסיסיות בכל מה שקשור בו. וכן נושא ההתקבלות, מי כתב עליו, מה כתבו עליו, מתי, מי היה הראשון, האם הביקורות השפיעו, איך השפיעו, האם ברכו אותו בראשית דרכו, האם קטלו אותו, עודדו ועוד ועוד שאלות מהסוג הזה. איך נוכל לענות עליהם אם אין בביוגרפיה לא של הסופר ולא מה שנכתב עליו. והוא הדין בפירוט של כל הסעיפים האחרים, למשל עניין חילופי המכתבים. עקב אכילס נורא בכל מחקר הספרות הליכוד. לשופמן שאלה כתבתי ביוגרפיה של שני פרחים, כל מה שרציתי לדעת לשופמן ולא עשתם לשאול, אמר שהמכתבים הם הטיוטות של המחשבות. איזה ביטוי יפה ונכון. חלק מהסופרים ביקשו את המכתבים שלהם בחזרה בשעה שבאו לכתוב, כי זה העיד על הלך הרוח שלהם באותו זמן. אז אני לא רוצה לדבר על כך שהיום בעידן המודרני אין מכתבים, או כמעט שאין מכתבים. אבל בכל זאת שאנחנו מדברים על הסופרים הקלאסיים של הדורות הקודמים, עוד יש מכתבים. וסופרים השקיעו הרבה מאמצים בכתיבת מכתב, זאת הייתה אומנות בפני עצמה. דוב סדן, שהיה אומן המכתב, השקיע בזה וכתב מכתבים לדורות וחיפה שיפרסמו את זה. הוא השקיע בהם דברים שלא יכול היה לומר בצורה אחרת, הוא לא היחיד. מי היום יכול להעדיר מכתבים? מי היום קורא כתב יד? ולהעדיר מכתב זה מלאכה מאוד מאוד קשה, אולי יותר קשה מגיאוגרפיה. חלק גדול מהמכתבים שמורים בארכיונים כחומר גלם בלתי ממומש. לא מעודדים את זה, גם לא מגדלים את הדור שיכול לעסוק בזה, שירצה לעסוק בזה, שיעריך את זה. אותו דבר בקשר למאמרי הביקורת ולספרות הזיכרונות. אני משתדלת להיות נאה דורשת ונאה מקיימת, אז גם כתבתי ביוגרפיות וגם הבאתי דוגמה של זיכרונות על ברדיצ'בסקי בעיני בני דורו, מה שקראתי כבדהו וחשבהו, איך אנשים שלא ידעו מה אצל בנינו כתבו עליו דברים לא כל כך מחמיאים, ואחרי שהוא פתאום נהיה חשוב, ואחרי מותו, אותו בן אדם כתב זיכרונות ולפעות מסוג אחר. ופה יש מבוא כזה של לתאר את ספרות הזיכרונות, אבל זה חשוב מאוד להבין את ברדיצ'בסקי, האיש כפי שהוא נתפס מנקודות מבט שונות. כל הספרות הזיכרונות על פרדנר ועל רחל מחזקים את מיתוס פרדנר ואת מיתוס רחל, לא רק היצירות שלהם, אלא גם מה שראו וכתבו ושמעו וחשו בני דורם בקשר האישי עימהם. במציאות האקדמית ספרות הזיכרונות במיוחד מזולזלת, נמדחת, לא נחשבת, מתייחסים אליה כאין מסמך לא היסטורי, לא צריך לחקור אותו וכו' וכו' וכו'. זה חלק מכל המידע שזורם. אני לא נגד פרויקט בניו בשום אופן, אני מברכת אותו בכל ליבי, אני נעזרת כל שנה בסטודנטים, אבל. ואני רוצה להגיד עוד משהו, ואני לא בן אדם שעוסק בעקידנות. הספר בנייר, וכל זה שהוא מתקלט, ויש תולעים וכו', הוא גרזיק מעמד מאוד שנים. גם אם היה מתקורא, מתבלה, מצחיק וכו'. מה אנחנו יודעים על המידע שעצור במחשבים? אני לא רוצה לתת אפילו את הסרטים, אבל
כשם שנשרפו בעבר ספריות רבות ועשירות, לא רק בהריסה הגדולה אלא עוד. נעלמו ספרים שלא היו, אני לא יודעת, אולי יכולה להיות קטסטרופה, גם למאגרי מידע ומחשבים ובאמצעי הסוגה אלקטרונית. אנחנו לא יודעים, אני מאוד מקווה שזה לא יקרה, אבל צריך לחשוב על זה. אתם זוכרים שפעם היו מצלמים, בנייר צילום מבריק, כל מי שמסתכל על בנייר צילום לפני, לא יודעת, 20 שנה, זה נמחק, שום דבר לא נשאר. אז טכניקות שהיו חדשניות ונראו בטוחות, אנחנו לא יודעים, יכולה לקרות סכנה, ולכן אני חושבת שהספר צריך להישאר, הוא צריך להתקיים, והדיגיטציה באה לצידו כתוספת, כחיזוק, כהקלה, כעזרה משמעותית מן המדרגה הראשונה, אבל לא במקום. ואני רוצה לסיים ממש מה שקראתי על המציאות בשטח מסקנות. אם כן, דרושה רוויזיה מקיפה בחברה, באוניברסיטאות, בחוגים לספרות, ביחס אל הספרות העברית לדורותיה. ואמרתי, יש גלגל חוזר, המדיניות המפקחת של האוניברסיטאות, המדיניות השבויה של ועדות הדוקטורנטים, ההתעניינות הציבורית בחובר והתעלמות מהעבר, כל זה משפיע על אמצעי התקשורת וגם על החוקרים. החוגים לספרות, עוד כדי למשור קהל, והם צריכים למשור קהל, והם צריכים להצדיק את הקיום, אז הם צריכים הרבה סטודנטים, אז הם חושבים שאם הם ייתנו נושאים אופנתיים, ושמות אופנתיים, מן העובד, מהרכילות וכדומה, הם ימשכו חוגים והם מועלים בתפקידם. ותפקידם הוא לטפח את התרבות שהיא נבנית מנבב על גבי נבב. ולכן צריכה להיות מחשבה מסודרת ושיטתית, זה הסוף, אתם ממש, בנושאים האלה. השינוי והתיקון צריכים לבוא במשולב, כל גוף ותפקידו. היחס של האוניברסיטאות לחוגים למדעי היהדות ולספרות, שינוי המדיניות של הוועדות הדוקטורנטים, שינוי היחס של החוקרים, תחושת החוגים לספרות בדבר התפקיד שלהם להקנות את ידי הציבור בעבר לתלמידיהם או לתפחה, שינוי היחס בחברה לספרות העבר בעזרת אמצעי התקשורת למיניהם. זה קשה? זה בלתי אפשרי? אולי. אבל אם נרים ידיים, נוותר על תרבותינו ועל זהותינו, ואסור להרים ידיים ואסור להתייבש. תודה רבה.